אם מישהו שם לב למשהו מאוד מעניין? אהרון הכהן, בחטא העגל, אומרים לו, קום עשה לנו אלוהים אשר ינחו לפנינו, אשר יצאו ואשר יבואו, כי זה משה האיש אשר לא ידענו מה היה לו. אהרון מפחד. למה מפחד? כי הם הרגו את חור, בנה של מרים. משה שאלה לשמיים, מה אמר להם? הנה אהרון וחור עמכם, מי בעל דברים ייגש אליהם. כשבאו לחור, אמרו לו, תעשה לנו עגל. אתם השתגעתם? עגל, מסכה, עכשיו שמעתם. מה אתם עושים? הרגו אותו. אהרון ראה ככה, ידע שאם יהרגו גם אותו, יתקיים בהם חס ושלום, אם יהרג במקדש השם כהן ונביא, אין להם תקנה יותר. אמר להם, לכו תביאו את הזהב שלכם. באוזני נשיכם, הוא ידע שאנשים לא ייתנו להם. וזה ייקח זמן, ובינתיים משה רבנו ירד. כי הם טעו בחשבון שלהם. טעו בחשבון. הם הלכו, הוא לא תיאר לעצמו שהם יחזרו כל כך מהר. הלכו, חזרו צ'ק צ'ק. מה? הלכו, הוציאו את הנזמים של עצמם. באו, הביאו לו טונות של זהב. טונות של זהב. וואי, מה עושים? לקח אהרון, וזרק אותו לאש, ויצא העגל לזה. עבודה, כמה זהב היה שם? מישהו יודע? מישהו יודע עד היום פירוט כמה זהב היה בעגל? אף אחד לא יודע, וגם אף אחד לא ביקש. למה? אולי היה פה עגל. הבאתם כסף, אולי אהרון שם בכיס. שעושים עבירות, לא שואלים איפה הכסף. שבאים מקום שעבירה, משקיעים בקניונים, משקיעים במתנסים, משקיעים במה שאתה רוצה, לא יודע, קולנועים. בית העם, בית ה... לא יודע מה, אף אחד לא שואל שאלות. השאלות מתחילות, דווקא כשנכנס הדתי ונכנס הירי שמיים, באותו אחד שכן זהיר בגזל, באשם גזלות, אשם מעילות, אשם שפחה חרופה, אשם נזיר ואשם מצורה, שם מתחיל, הגנב הגיע. פעם מישהו אמר לי, הדתיים גנבים. אמרתי לו, אתה רציני? הוא אומר לי, כן. אמרתי לו, אני רוצה לשאול אותך שאלה. אמרתי לו, ומי? הוא אומר לי, והרבנים הכי גנבים. אמרתי לו, טוב. אני אשאל אותך שאלה מעניינת. שאלתי אותו ככה, לשאול כל מיני, אמרתי לו, תגיד לי, אתה מגיע עכשיו לעיר, ואתה תקוע, ואתה חייב, אתה לא יכול לסחוב את הכסף איתך, ויש לך חבילה של כסף רצינית. יש לך פה שתי דלתות, דלת של רב העיר, ודלת של סתם אדם. לא ידעתי. בדלת של מי אתה דופק להפקיד את הכסף, אצל הרב או אצל ההוא? הוא אומר לי, בטח אצל הרב. אמרתי לו, למה? אמר לי, מה, דתי? הוא רב, מה? אמרתי, כרגע אמרת שהוא גנב. אתם שמים לב, הוא אומר את זה בשטיפת מוח. בתוך תוכו רבותו הוא יודע. מי שבאמת ישמור לך על הגזל, ומי שבאמת יהיה נאמן, זה אותו אחד שלומד תורה, ויודע גזל מהו. הוא יודע מה זה איסור החמור של גזל. הוא כל כך נזהר וכל כך מפחד, וכל כך יודע להיכן אפשר לרדת חס ושלום באבון הגזל. כמה אפשר לבוא בגלגול בשביל זה, כמה אפשר להינזק מזה. זה נורא והיום, אז האדם הזה פוחד מזה. דווקא איפה שיש, רבותיי, ידעו לכם, איפה שיש הפרעות, שם יש קדושה. איפה שהולך קל, תדעו לכם, זה בעיה. איפה שהולך קשה, זה סימן שיש שם הרבה קדושה. יש הפרעות, היה פעם איזה רב אחד, בנה ישיבה. בנה, פשש. אמר, תעצרו את העבודה. למה? תעצרו, לא בונה. חיכה, חודשיים, חצי שנה, התחילו השכנים מסביב לצעוק, מה זה, בונים לנו פה, עושים פה בלגן. אמר, עכשיו תמשיכו לבנות. אמרו, אבו, מה אתה עושה? אמר, שזה הלך יותר מדי חלק, חשבתי שזה שטרה אחרה. עכשיו יש הפרעות, סימן שזה צד הקדושה, אפשר להמשיך. איפה שיש קדושה, דעו לכם, תמיד יש הפרעה. היה פעם איזה סיפור ידוע. היה פעם סיפור ידוע עם הנציב מוולוז'ין. הגיעו לעיר שלו כמה קבצנים, מזקן ארוך עד פה. ארבע קבצנים. הגיעו לעיר. התחילו לגבות כסף. אמרו שהמצב שלהם חמור. לא יודעים מה לעשות. צריכים ללכת לפדות שבועים. צריך לפדות שבועים וצריך הרבה כסף. הרב, מה עושים? עברו בעיר ותראו ככה כל אחד כמה ייתן. אז הרב כתב כביכול, זה בעל המכולת ייתן 100, זה הוא ייתן 200, זה יכול 300. עשו רשימה ובדיוק כמה כסף צריך להשיג, נגיד 10,000 רובד, וככה הם עברו. ויעברו משער לשער במחנה. אומרים, רבותיי, פלא פלאות. באו לרובן,
אמרו לו, רובן, אתה פדיון שבויים, תביא 100. נתן להם 500. אמרו, שמעון, אתה צריך לתת 300, נתן להם 2,000. וואלה, צ'יק צ'ק, נגמר הכל. באו לרב, אמרו לו, הרב, אספנו כל כך הרבה כסף, זה לא יאומן. אמר הרב, מה? מה? ככה? אל תיתנו להם את הכסף. איפה הם נמצאים? לכו אליהם, האנשים האלה שבאו, תשברו להם את העצמות. תשברו להם את העצמות. לא תשברו להם את העצמות, לא זה. תשברו להם את העצמות. נתנו להם מכות רצח, פתאום רואים זה נתלש לו הזקן, זה היו גויים. ברחו משם בבושת פנים, באו לרב ואמרו לו, תגיד, אתה נביא, מאיפה אתה יודע? מה אני אגיד לכם משהו? בדרך כלל, אני אמרתי, זה ייתן 100, אמרתי, הלוואי ייתן 20. הם מגיעים לצדקה, לא נותנים. אמרתם לי, אמרתם 100, אמר 1,000, אמר 200, אמרתם 2,000. וואלה, זה רק סדרה אחרי הולך כזה חלק. זה צריך לשבור את העצמות. תדעו לכם, שהולך חלק, זה סימן שיש בעיה. איפה יש הפרעות? איפה סדרה אחרי בא להפריע? במקום שיש קדושה. דעו לכם רבותיי, כל פעם שאדם בא לשיעור תורה יהיה לו מיליון הפרעות. כל פעם שהוא רוצה לעשות איזה מעשה צדקה יהיה לו מיליון הפרעות. כל מיני דברים שישגעו אותך לבוא לתפילה, פתאום זה ופתאום... שום, תדע לך, עכשיו אתה צריך להיות חזק. עכשיו אתה צריך להיות איתן.